אני נותן לך דרך לטובתך, להצלחתך, שתדע שמי שירוויח זה רק אתה. אנשים חושבים שמניחים תפילין, עושים טובה לקדוש ברוך הוא, שומר שבת, עושה טובה לקדוש ברוך הוא, הוא כבר מרגיש שמגיע לו איזה שכר, איזה צלש. זה כמו אחד בא לרופא, אומר לו, לא מגיע לי צלש, אני שמרתי ולא... לי מגיע צלש, שאני צריכתי לשכנע אותך שנשארת חי. מה אתה? אתה בא לרופא ואומר לו, מגיע לי צלש, שמה שנשארת חי? תגיד תודה לרופא שנתן לך הוראות ברורות, ובאמת עמדת ונשארת חי. זה אנחנו רבותיי, יש לנו בעיה בהבנה. תורה ומצוות ניתנו לבני האדם לטובתם, לבניינם ולצביונם הגשמי והרוחני. לא רק הרוחני, הגשמי והרוחני. בית של תורה רבותיי זה בית מעוצב מבחינת חינוך, מבחינת שלום בית, מבחינת הרגשה, מבחינת אווירה, מבחינת אחדות, מבחינת כל הדברים כולם. ובד בבד עם זה זוכים לעולם הבא, פעמיים ניצחון. רבותיי, בית בלי תורה זה בית שאין בו שום דבר שיתפוס אותו. אין משהו שיאחד אותו, שיתפוס אותו, שיוליך אותו. משהו שיקשור בין בני הזוג, שיקשור בין הילדים להורים, בין ההורים לילדים. זה הכל תלוש. אז אף אחד לא עשה טובה לקדוש ברוך הוא בכך ששמר שבת ויחד את המשפחה שלו. חוץ מכל התיקונים שהשבת עושה. אף אחד לא עשה את הכל טובה לקדוש ברוך הוא שהוא שמר שבת בזה שהוא עכשיו יושב ורגוע וזהו. כל מלאכתך עשויה. ועשית כל מלאכתך, כל מלאכתך כאילו עשויה. לא דאגות, לא טלפונים, אין כלום. שקט, שלווה. אנשים צריכים לנסוע בשביל זה, לא יודע, לג'הנם. סוף העולם קבל שקט. ואתה יכול לקבל אותו בתוך הבית שלך כל שבת. לא צריך לשאול אף מקום. בבית שלך. הבית מלון הכי גדול זה הבית שלך. זה תורה שנותנת לאדם, גדולה תורה שנותנת חיים לעושה.